בסייעתא דשמיים, שיכים סימלמתי, סעיף ג' גר שחוזה לדוסם מחמס מסעירה. הגוי מימו עליו שאם הוא יישאר גר, הם יהרגו אותו, אז הוא חזר להיות גוי. כושר לכתוב תפיל. אפילו שבאמת היה צריך למסור נפש על אמונס השם, לא יוצא מכלל ישראל כיוון שהוא עשה זאת באונס. המוגן אברום כותב שאין להקל בזה, אפילו אם הוא שומר את כל הטרו כולו, רק בהנחת תפיל מתעצל. אז אי אפשר לכתוב על ידות פיל, כל מן הבקשירא. כל שקום, אם הוא מומר לכל הפירו כולו, שגם בהצניעה הוא לא שומע מצוות. אם לא שמחמת פחד שלא יהרגו, הוא ירא לקיים את התורה, אפילו בציני, אז אפשר להקל, כמו שכתוב במחבר. רבי רגורו מסכים עם המוגנברום. עוד כותב מוגנברום שמע דרקי מוישה, שאפילו בספ... שבשפתיה ממזר וגרטוי שוויינו גוי שקיבל לאפשר מצוות לניח פסולים לכתוב, כמו שמובא ביורדייה. ותפילין ומזוזס אין לו חוש, אבל כל האחרונים הסכימו שממזר אפשר להכשיר על ידו תפילין, אבל גר טוישו ודאי שהוא פסול, כיוון שאיננו בקשיר, לא מצווה בכלל במצווה, אז תפילין. סעיף ד', תפילין שקוס פיקוי רסמין, איסורפו אימא שיימס, כי בסתם הוא כותב לשם אבו דזורי. מובא כאן בצד מהשרצים מסים רפ"ד, שגם לקרוא האפתירא מתנ"ך שניפס על ידי המינים, לא יקרו לא, לא מזה, אלא מוטב לקרוא את האפתירא מחומיש. ויש אומרים מגונזו, כי אין דרך אפיקוירס להניח תפילים, אבל בוודאי כתב אותם למכור לישראל, וייתכן שלא כתב אותם לשם עובד אזור, אז מספק אי אפשר לשרוף. למעשה הכלל הוא שהיכן שהמחבר סותם, מביאה דעה שנייה בדי... בשם יש אומרים, אז הלוחק סתם, כי המחבר סובר שהלכוה כדעה ראשונה, וכן דס התעז והפרישה והגרו שישרופו. סעיף ה, נמצאו תפיל מיד אפיקוירס, ויודע מי קוסבון, מספק שמה הוא כתבן אפשר להניח אותם. אבל לשרוף גם אפשר מספק, כי אם זה באמת תפילין כשרות שנכתבו על ידי כשר, הרי כתוב לא ישש עסוק על השם אלוקיכם, לכן מספק בומזים אותם. סיבוב נמצאו ביד אלו יהודי, תפילין ביד גוי, ואין ידוע מכל סבום כשאירים. כי סתם גוי לא בקיא לכתוב, בוודאי ישראל כתבו, ולכן מובא כמצב אקספסופה אפשר גם לברך על אנוכה תפילין אלו. בפרט במקום מוסינו, שידוע שאין גוי יודע לכתוב אפילו בספרת תירש נמצא בידון מעשי קשח. על מספרתר קשרה שתולים שלא הוא כתב אותה אלא הוא בזז אותה מיהודים. עד כאן הדף היומי.